כמובן שהתקשורת עושה פה, משרתת את הממשלה בצורה מאוד ברורה, היא לא מתעסקת בשאלות העומק, היא לא מנסה להבין או לא מקשה על הממשלה, לוקחת את היצרים הקמאים ביותר של הציבור והולכת איתם. התקשורת היא ימנית למעשה וקוראים לה שמאלנית, מרוויחים פעמיים. גם מקבלים לציבור מסרים מאוד ימניים וגם הציבור חושב שהוא עוד יכול ללכת מהם ימינה. אני חושבת שמה שקרה זה היה ביזיון אחד גדול. התקשורת נסחפה בצורה מבישה. זה דבר שאי אפשר בכלל להבין אותו. אין שום ניסיון להבין את השורשים של המלחמה הזאת. כאילו הכל נשכח, כאילו אנחנו לא זוכרים מה קרה. אני חושב שהרשתות הממסדיות משדרות לישראלים את מה שהם רוצים לשמוע. הם מעניין אותם לשמוע על הזקה בבאר שבע, שזה בסדר, זה מעניין. לא מעניין אותם לשמוע על 100 הרוגים בעזה. אני חושב שהרשתות הישראליות משדרות רק את מה שכואב לצד הישראלי, עד כדי כך שכמעט 8,000 הרוגים פלסטינים מאז שנת 2000, ועדיין הישראלים חושבים שאנחנו מבליגים. תסביר לי איזה מין הבלגה זו שנרגום בין ה-8,000 איש. בעזה בשדרות, ילדות רוצות לחיות. התקשורת מאוד בונה איזושהי תחושה של מנסה ליצור תחושה של אחדות העם בזמן כל מה שקורה, בצורה שהיא לאו דווקא חיובית וחיונית. יש פה איזשהו רצון לאחד אותנו למטרה נאה שהיא המטרה של הממשלה ושל גוף הצבא, והיא לגמרי מחסלת כאילו דעות אינדיבידואליות. זה פשוט תעמולתי ואינטרסנטי לחלוטין. אין אמת כאילו, אין עובדה אחת שמסופרת בצורה החלקה והנכונה לה. היא לגמרי כאילו מצליחה להוות את כל מה שקורה ולתת איזושהי תחושה מאוד כבדה ולא נעימה שבה לאנשים כבר אין אפילו את הרצון להביע דעתם ולצאת להפגין, וזו בעיה מאוד גדולה.